חברים יקרים, אני מגיע לשיעורי תורה בכל הארץ, ברוך השם, תודה לבורא עולם. בכל ערב אנחנו נמצאים, אם זה בתל אביב, רעננה, עפולה, מגדל העמק. השאלה המרכזית, מה-7 באוקטובר, יש לנו שאלה מרכזית. מהי השאלה? באים אליי, כבוד הרב, מתי החטופים יחזרו הביתה? אני אומר להם, צדיקים, אין עליכם. איך אתם דואגים? איזה לב יש לעם ישראל? כמה הוא דואג לכל יהודי? ואני תמיד אומר להם, אני לא נביא. אני לא יודע מתי יחזרו החטופים. אבל דבר אחד אני יודע, שיוויתי השם לנגדי תמיד. אם אנחנו נראה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר, ונתפלל אליו, ונגיד פרק תהילים קטן, החטופים ודאי יחזרו במהרה הביתה. אז אני רוצה לתת לכם טיפ לחיים. כל אחד שיכול לברך את החטופים, ולדבר עם השם בשבילם, לא חייב להיות בבית כנסת, לא חייב להיות בתפילה. גם אם אתה בנסיעה, אתה בדרך מהעבודה, אתה מדבר מהלב, אבא, תחזיר את החטופים הביתה. אני אומר לכם שהחטופים במהרה יחזרו הביתה. השם ישמור אותם ויחזרו אלינו בקרוב, אמן כן יהי רצון.